היום אנחנו נאמר מגילה דף כ"ה, אני מזכירה לכולם שבעזרת השם בשבוע הבא ביום חמישי אנחנו נקיים סיום מסכת מגילה, אנחנו נתכבד להזמין שם את הרבנית אסתי רוזנברג מהמדרשה במגדל עוז, אז אנחנו מאוד נשמח לראות את כולכם שם, הרישום יתחיל בעזרת השם היום. אוקיי, אנחנו עכשיו מתחילות לפני שנתחיל כמה דברים, אני רציתי, אוקיי, קודם נגיד את ההקדשות, ואז אני אגיד כמה תיקון של דברים שאמרתי אתמול. הדף היום הוקדש לידי רבקה איסרוף, לזכר נשמת אמה, גיטל בת שרה ורב זאב פרידמן, והדף היום גם הוקדש לידי הריאט הרטמן, לזכר נשמת ברוך וצברג. שני דברים שרציתי לתקן, אחד זה קראנו את התוספות הזה על הסומה, כן? שהסומה בעצם יש מחלוקת בין רבי יהודה וחכמים, האם בעצם הסומה שלא ראה אף פעם יכול לברך את הברכה למאורות, האם הוא יכול לפרוס על שמה, וראינו שיטת רבי יהודה שהוא לא יכול אם הוא היה סומה מלידה ואף פעם לא ראה, ואז מקשים עליו, ואז בעצם הוא אומר, ואני צריכה לדייק בדברים שאמרתי, עברתי טיפה בזה שערכו השוואה בין הנשים שפטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה גם מדי רבנן, אבל עיקר שהוא מנסה להגיד דווקא שהסומה פטור מדאורייתא ממצוות, אבל מדי רבנן הוא חייב, לא שהוא חייב על מצוות הרבנן, אלא הרבנים חייבו אותו על מצוות מדאורייתא, כאילו למרות שהוא פטור מדאורייתא, החכמים באו וחייבו אותו, כדי שהוא יהיה חלק מהעם בעצם, ולא ירגיש כאילו הוא נוכרי ולא קשור למצוות. אז בעצם יש לסומה לפי תוספות, כי יש שמתווכחים על זה, כאילו אם הוא חייב מדי רבנן, הוא כבר חייב מדי אורייתא משום לא תסור. זה קצת מבלבל מה שתוספות אומר, אבל מה שאני רציתי להדגיש, זה העניין של התוספות, שהוא רואה איך אפשר להוריד מישהו ממצוות לגמרי, זה נורא בעייתי, איך הוא ירגיש יהודי אם הוא מנותק ממצוות. זה דבר אחד, גם בסוף השיעור אני רציתי לתקן משהו, כשקראתי ממש מהר את סוף הדף, קראתי את זה טיפה לא נכון, אז אני רק רוצה לחזור על המשפט האחרון, העושה תפילתו עגולה, סכנה ואין במצווה. דרך אגב, ראיתי עוד סיבה למה זה עגולה, זה בעיה, זה סכנה, כאילו כל החשש שכן מישהו רע שאומר שהוא ייכנס כמה הוא אמר בדיוק, שהוא ייכנס, כן, שלא תיכנס בראשו, כן, אז חשבתי על אם הוא יתנגש עם משהו, מישהו כתב גם אולי תוך כדי שהוא אומר תחנון, והוא שם את, כן, את התפילין על היד, אולי זה ייכנס לתוך הראש, אוקיי? בעצם הגמרא שאלה את השאלה למה תנינו להד אתנו רבנן, אם המשנה שלנו אומרת בדיוק מה שמופיע בברייתא אחרת, וכאן אני קראתי כאילו יש שתי תשובות, אבל זה לא נכון, אני אקריא את זה בצורה הנכונה, תתנו רבנן תפילים מרובעות הלכה למשה מסיני, יש ברייתא ששם כתוב, כן, שהם חייבים להיות מרובעות, ועל זה, זה כבר עדיין חלק מהשאלה דברי רבא, ואמר רבא בתפרן ובאלכסונן, כשתופרים אותם, ובאלכסון שלהם, כן, הכל צריך להיות מרובע, כאילו גם במקום שתופרים, וגם איפה שיש אלכסון, כן, שזה ימדה בדיוק כריבוע, ואם כן, ברור שהעושה תפילתו עגולה, סכנה ואין במצווה, ואז אמר רב פאפה, מנית דאביד כי אמגוזה, כאילו, ואז רב פאפה בא לענות על השאלה, שיש הבדל ביניהם, כאילו המשנה, זה לא, אם היה רק את המשנה, כן, המשנה בעצם מוסיפה, כשזה עגול לגמרי, כן, כמו כדור, אוקיי? ואז הברייתא באה להוסיף על המשנה ולהגיד, אפילו אם זה שטוח, כן, ולא עגול כמו כדור, כן, אלא שטוח, אבל החלק העליון הוא עיגול, זה גם בעייתי. אוקיי? ולכן הברייתא מוסיפה על המשנה, ועם זה אנחנו נמשיך הלאה. אז בעצם התחלנו את המשנה הקודמת עם עניין של מינים בעצם, החשש שמישהו שעולה, לברך, כן, להיות החזן, אולי הוא, כן, אז מישהו אומר דברים מסוימים, אנחנו לא מאפשרים לו להיות חזן, כי חוששים שמה הוא מי. אז משנה הבאה ממשיכה את העניין הזה, האומר יברכו לך טובים, הרי זו דרך מינות. אם מישהו אומר, רק הטובים יברכו אותך, אוקיי, אז בעצם רש"י אומר מה הבעיה כאן, שאינו כולל רשעים בשבחו של מקום,
וחכמים למדו מחלבנה, שריחה הרע ומנעה כתוב בין סמני הקטורת, כן, זה שחלבונה זה אחד מהדברים בתוך הקטורת, ויש בו, כן, זה הריח רע, שמצוכים הכתוב בהרצאתם להיות באגודה אחת. בעצם אנחנו רואים את עצמנו כעם אחד. לא שיש רשעים, יש צדיקים, ובעצם אנחנו לא עם, לא, אנחנו כולם חלק מעם אחד. זה הגישה של רשי כאן, שבעצם זה דרך מינות להגיד, העם שלנו זה רק הצדיקים, או רק אנשים שולחים בדרך הטובה, רק הטובים. יש כל מיני פרשניות אחרות, יש כאלה שאומרים אולי הטובים זה רק מלאכים, בעצם הכוונה שהמלאכים מברכים את השם ולא העם. כל מיני אופציות מה זה בדיוק הטובים ומה זה, כאילו מי הם לא כוללים, אבל לא נתעמק בזה יותר מדי. על כן ציפור יגיעו רחמך, זה מאוד מפורסם, כן? אם אומרים שהרחמים של הקדוש ברוך הוא מגיעים, כן ציפור, שזה בעצם כן שאסור, כן, אסור לקחת את האם על הבנים, או בנים, כן, כן, אסור לקחת את הבנים כשהאם, כן, שילוח הכן, שצריכים לשלוח את האמא ורק אז לקחת את הבנים. אז בעצם אומרים, הרחמים של הקדוש ברוך הוא מגיעים לשם, אני אשאיר את זה טיפה עד שנגיע לגמרא, ובעצם יש ויכוח מה הבעיה בלהגיד אמירה שכזאת. ועל טוב ייזכר שמך, okay, זה נשמע דומה לברכוך הטובים, שכאן הבעיה, מה זה על טוב ייזכר שמך, שבעצם שרשי אומר כאן, על טובותיך נודה לך, או שאמר שני פעמים מודים, מודים כשהוא קורא, okay, זה אולי פירוש אחר, אבל נשאר עם הראשון, שבעצם שאנחנו רק מודים לקדוש ברוך הוא על הדברים הטובים, כן, יודעים שנראה את זה גם בקורא, אנחנו מודים גם על הרע, על הרעה. כן, זה כאילו אנחנו רואים שאולי גם זה וגם אולי גם היברך הטובים אולי קשורים לכך שגם המינים בימים האלו האמינו ביותר מרשות אחת, ויש חשש שאנשים יחשבו שאנחנו חושבים שהקדוש ברוך הוא האל על הטוב, ויש מישהו אחר שהוא האל על הרע, כן? מכירים את זה מהזמן שלהם, שהיו כל מיני אנשים שהאמינו באלים שונים, ויש את האל הטוב, ויש את האל על הרעים וכו', וזה עוד בעיה בנושא הזה. וזה גם בעיה בהמשך, מודים, מודים. אי אפשר להגיד מודים פעמיים, כי אם אומרים כן, מדובר במודים בתפילה, שזה נראה כאילו הוא מתפלל לשתי רשויות, זה משתקין אותו. אז בעצם כאן מעניין שהם אומרים, לא אומרים זו דרך המינות בדברים האלו, אבל מי שאומר כאן סיפור, הטוב ישראל שמחה, מודים מודים, משתקין אותו. כאילו אומרים, אסור לכם להגיד את זה. דרך אגב, אנחנו מדברים בכל הדברים האלו, תוך כדי תפילה. כשמישהו בתוך תפילה ואומר כאלה דברים, משתקים אותו. ואומרים, אסור לך להגיד את זה. האומר ומזערך לא תיתן להעביר למולך, ואז עכשיו אנחנו מדברים על מי, סליחה, דילתי, המכנה בעריות, אוקיי, גם זה וגם המקרה הבא, אנחנו מדברים על מישהו שמפרש פסוק בצורה לא נכונה. אז מישהו אומר, מכנה בעריות, כשהוא קורא את העריות, הוא אומר, באמת, לא הכוונה לעריות, לא הכוונה שמישהו באמת ישכב עם אמא שלו או משהו כזה, אלא זה בא להגיד משהו אחר, נראה בגברה מה זה המשהו אחר, וגם מי שאומר מזערך לא תיתן להעביר למולך, כן, שאנשים היו בעצם מקריבים את הבן שלהם למולך, ואסור לנו לעשות את זה עם הזרע, עם הילדים שלנו, כי זה מה שהיו עושים, היו מעבירים את הבן למולך, אז לא תיתן לאברה ברמיותה, אם הוא אומר שההבנה של המשפט הזה זה לא, שלא תיתן להעביר למולך, אלא להעביר מלשון להתעבר, שאסור להכניס ארמית, כאילו מישהי לא יהודייה, להיריון, שזה כוונת הפסוק, משתקין אותו בנזיפה. Okay, שימו לב, כאן זה אפילו יותר חמור, בנזיפה, אוקיי? Okay? רש"י אומר, שעוקר הכתוב ממשמעו, שהוא עבדת חוק לאמורים, להעביר ביניהם לאש, ונותן קרי לבעל הקוטית, ומחייב חטאת על הנה, אוקיי? Okay? בעצם הוא אומר, אתם לוקחים פסוקים מהתורה ומסבירים אותם בצורה לא נכונה לגמרי. אז הגמרא מתחילה ואומרת, בשלמה עכשיו יעברו אחד אחד, אוקיי, אז כל מה שלא הסברנו עכשיו אנחנו נסביר, ובשלמה מודים מודים. זה אנחנו מבינים מה הבעיה. זה מחזיק שתי רשויות, כן? זה נראה שהוא מתפלל לשני אנשים שונים. על טוב יזכר שמך נמי, דמשמע לטוב אין ועל הרע לא. זה אנחנו גם מבינים, שמה, שעל הטוב,
מישהו מברך על הטוב ולא על הרע, אנחנו יודעים הבעיה, הוא צנן, כתוב במשנה אחרת, חייב אדם לברך על הרעה כשם שהוא מברך על הטובה, כן, לכן אנחנו אומרים ברוך דיין אמת וכאלה דברים, אז אנחנו צריכים לברך על הכל, לא להגיד שכן, זה גם זה סוג של, אנחנו אומרים הקדוש ברוך הוא רק אחראי על, על דברים טובים, ואנחנו לא רואים התערבותו בעולם בצורה שלמה בעצם. ואולי יש מישהו אחר שאחראי על הרע, זה גם קשור. יש כמה דברים שקשורים לנושא הזה. אלא, על כן ציפור יגיעו רחמך, מה הייתה אימא? מה הסיבה לדבר הזה? אז פליגה בתחיים הוראי במערב. Okay, בארץ ישראל הייתה מחלוקת בין המוראים, מה העניין? זה מאוד מפורסם הגמרא הזאת. רבי יוסי בר אבן ורבי יוסי בר זווין. חן אמר מפני שמטיל קנאה במעשה בראשית. הרי אומרים, על כן ציפור יגיעו רחמך. אז זה כאילו שהקדוש ברוך הוא רק מרחם על ציפורים, ולא מרחם על שאר החיות, ועופות וכאלה. בעצם זה מטיל קנאה במעשה בראשית, כי הוא בעצם אומר, יש קדוש ברוך הוא, כן, העדפה לציפורים. וחן אמר, מפני שעושה מידותיו של הקדוש ברוך הוא רחמים, ואינן אלא גזרות. זה המשפט שעל זה יש הרבה ויכוחים מפורסמים, איך להסביר את המשפט הזה, אוקיי? כי הוא בעצם עושה, זה כאילו להגיד שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את המצווה של שילוח הקן, כדי, כן, או שהוא בעצם בגלל שהקדוש ברוך הוא רחמן, אוקיי, עכשיו זה החלק שלא בדיוק ברור, מי רחמן, שקדוש ברוך הוא רחמן, או הוא מרחם בעצם, הוא רוצה ללמד אותנו מידת רחמנות, ובעצם הם רק גזרות, ואנחנו לא אמורים לדרוש טעם עד מצוות, אוקיי? כאילו זה כאילו אנחנו אומרים, אנחנו מבינים בדיוק סיבה שקדוש ברוך הוא נתן לנו את המצווה הזאת, וזה לא נכון, כאילו זה גזרה, אולי זה לא קשור לרחמנות, אוקיי? וכאן אני רק אזכיר את המחלוקת המפורסמת בין הרמב״ם לבין הרמב״ן בעניין הזה, אוקיי? אז בעצם, שניונת, כן, הרמב״ם אומר בעצם ש... שנייה, כן. אז קודם כל הרמב״ם אומר שזה רק שיטתו, ובעצם אנחנו לא בדיוק הוכים כך, כי אנחנו כן דורשים טעמי המצוות, כי נשמע כאן שאי אפשר לדרוש טעמי המצוות בכלל, אוקיי? אז זה דבר אחד, למרות שיש בעיה ברמב״ם, כי הרמב״ם בעצם, כשהוא מביא את המשנה, כשהוא מביא את הדין של המשנה, הוא דווקא מביא את זה עם הטעם הזה. אז זה קצת בעיה, כי הרמב״ם בעצם במקום אחד אומר, אנחנו לא פוסקים כפי זה, כי בעצם אנחנו כן דורשים טעמי המצוות. מצד שני, הוא דווקא מביא את הטיעון, כאילו הוא מביא את הסיבה הזאת, כשהוא מביא את הזה, אז יש קצת בעיה ברמב״ם. הרמב״ן אומר בעצם שהוא יוצא מנקודת הנחה שברור שיש טעמי המצוות, ולכן, והוא טוען, לא שכאילו הרמב״ם אומר, לפי הדעה הזאת, טוען שאין טעם, אי אפשר לדרוש טעמי המצוות. הרמב״ן אומר, לא, לא הבנתם נכון. גם כאן כשאומרים שהן אינן אלה גזרות, זה לא שאי אפשר לדרוש טעמי המצוות, אוקיי? מה שהוא אומר בעצם, שהטעם הוא לא שהקדוש ברוך הוא, כן, זה לא מה שכתוב כאן, כן, שעושה מידותיו של הקדוש ברוך הוא רחמים, זה לא שיש רחמנות, כאילו הקדוש ברוך הוא רחמן, אלא שהוא, ובעצם זה לא שהוא מרחם על הציפורים, בכלל לא, הקדוש ברוך הוא לא מרחם על ציפורים, יש טעם המצווה אחרת, כאילו זה פשוט טעם לא נכון, אם אומרים, כן ציפור יגיעו רחמך, זה כאילו שהקדוש ברוך הוא מרחם עליהם, לא, הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו, מידת הרחמנות, בזה שהוא אומר לנו לעשות את זה, זה כדי ללמד אותנו שיש לנו, שאנחנו חייבים להיות רחמנים, אבל רחמנים לבני אדם, זה רק דרך שהוא מלמד את זה, דרך המצווה הזאת. בעצם יש ויכוח גדול לגבי הדבר הזה, ונמשיך הלאה. הוא דנחית קמי דרבה. עכשיו נראה סיפור, דווקא בעניין הזה, כתוב, כן, די פשוט וברור מהמשנה, שאי אפשר להגיד, מי שאומר, כן, סיפור יגיעו רחמך, משתקים. בא מישהו לפני רבי, הרבה, זאת אומרת, הוא עובר לפני התיבה, הוא היה חזן, אמר, אתה חסת על כן סיפור, אתה חוץ ורחם עליהם, okay? זה בעצם אותו דבר. מה קורה? והוא ממשיך, אתה חסת על אותו ואת בנו, כן? שאסור לשחוק בהמה, וגם הבן של הבהמה באותו היום, אתה חוץ ורחם עליהם,
אוקיי? אז כאן רואים מידת רחמנות של הקדוש ברוך הוא כלפי חיות, וזה בדיוק בנגד מה שאמרנו. אז אמר רבא, כאן יש קצת הפתעה כאן, הוא אומר, כמה יד ההיימר רבנן רצוי אל המערי, וואו, איך הרב הזה, הבן אדם שעולה להיות חסן, השליח ציבור, איך הוא בעצם יודע לרצות את הקדוש ברוך הוא, הוא אמר אמירות מצוינות כאלה. אז אמר לי אביי, אוקיי, זוכרים את הקשר? אביי היה הבן שאימץ אותו רבא כשההורים של אביי נפטרו, אז אומר לו אביי, והמשתקין אותו אותנה, מה אתה עושה? הרי כתוב במשנה בדיוק שזה אסור ומשתקין, מה אתה משבח אותו? אז מה התגובה של רבא? רבא לחידוד אל אביי הוא דבר, כאילו רבא אפילו לא מגיב כאן, אבל הגמרא מספרת שרבא רק רצה לבדוק את אביי, לראות האם הוא יודע משניות. ולכן הוא אמר את זה, כן, זה כמו כשמורה עושה טעות או משהו כזה, ואז הוא אומר, כן, רק אמרתי את זה כדי לבדוק האם אתם שמים לב. כן, אז זה מה שהגמרא אומרת לגבי רבא, שאלה אם יש דרך אחרת לפרש. קודם כל הם אומרים שרק אם זה לגרום קנאה בין הבריות, הרי כאן הוא הזכיר גם את הציפור וגם את את אותו ואת בנו, אז אולי בגלל זה הוא כלל עוד בהמות, ואז אין בעיה אולי. כן, זה מעניין לראות האם יש דרך אחרת לפרש. הוא דנחי כמד רבי חנינה, אם כבר דיברנו על מי שבא להתפלל ואומר משהו, אז הנה יש עוד מקרה עם רבי חנינה, אמר, וזה מתקשר לדבר שלמדנו לפני כמה דפים, הקהל הגדול, הגיבור והנורא והאדיר והחזק והאמיץ, מתחיל להגיד בחזרת השעץ, כן, ומוסיף עוד מילים ועוד מילים ועוד מילים תאר את הקדוש ברוך הוא, אמר לי, סיימתינו לשבחי דמרח, מה? סיימת וזהו, כאילו, כן, זה תמיד הבעיה, אם אנחנו אומרים רשימה ארוכה, אנחנו עלולים לשכוח דברים, וזה מה שהוא אומר בעצם, איך אתה מוסיף דברים, הרי זה נשמע כאילו אמרת את כל השפחים, וברור שאי אפשר להגיד את כל שבחי הקדוש ברוך הוא, הוא כועס עליו, אז הוא אומר, כן, השנמי, השנהני תלטה, הוא אומר, הוא בא להסביר, אם כן, איך אנחנו אומרים אפילו הקל הגדול, הגיבור והנורא, כן? בעצם הוא, כאילו, הקל זה הקל, ואז הגדול, הגיבור והנורא, זה שלושת התארים של הקדוש ברוך הוא, אז איך אנחנו אומרים את אלו, בעצם רבי חנינה מסביר? הנצלטה, שלושת אלו, אילך תכתפינו משה באורייתא, ועד שכנסת הגדולה ותקנינו, אם לא היה משה מזכיר אותם בתורה, וכנסת הגדולה לא היו מתקנים אותם להגיד בתוך התפילה, אנו לא אומרים לנו, גם אנחנו לא היינו יכולים להגיד מילים אלו. ואת אמרת כולי היי, ואתה רוצה להוסיף, ואז הוא נותן לו משל. משל לאדם שהיו לו 1,000 דינרי זהב, והיו מכסים אותו ב-1,000 דינרי כסף. לא גנאי הוא לו, כן, חשבתי, מישהו מיליונר, נכון? ביליונר, ואז כולם קוראים לו מיליונר, כן? זה קצת מביך, לא יודעת אם הייתי, כן, אם זה היה מפריע לי, אם הייתי מיליונר, ביליונר, אבל בעצם זה כאילו להגיד, הבן אדם הזה מיליונר, כשהוא באמת ביליונר. זה בדיוק המשל. אמר רבי חנינה, אם כבר הזכרנו את רבי חנינה, עכשיו סוטים קצת מהנושא, והוא אומר עוד משהו. וזה קצת קשור, כי זה יגיד שוב משהו שמשה אומר, ונותנים משל. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. Okay, זה משפט מאוד מפורסם, כן, שהכל בעצם בידי שמיים, מה נשאר לנו לעשות? כן, יראת שמיים. זה משהו שלא נתון בידי הקדוש ברוך הוא, זה אחריות עלינו. אז שנאמר, כן, יש כל מיני דרכים איך בדיוק לפרש את המשפט הזה, אני משאירה את זה פתוח כרגע, שנאמר, איך יודעים שהכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים? כי כתוב בתורה, בספר דברים, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? כי אם ליראה. משה אומר לבני ישראל בספר דברים, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מכם? רק ליראת השם. עכשיו, יש לנו קצת קושי בפסוק הזה, כן? איך, מה הטון של הפסוק? הטון של אפשר להגיד את זה בטונים שונים, בוא נגיד, אבל בעצם לפי איך שקוראים את זה, זה נשמע שמשה אומר, יש רק דבר אחד קטן שאתם צריכים לעשות, ומה זה? יראת שמיים, זהו, אוקיי? כאילו זה דבר קטן וקל. אז מכלל דירה מילתא זוטרתא היא, מה זה דבר קטן? אם הם אומרים באמת שכן, איך אנחנו מסבירים את זה? לגבי משה רבינו מילתא זוטרתא היא, אוקיי? לגבי משה, זה היה קל. יראת שמיים בשבילו היה משהו די קל. קודם כל הוא ראה את הקדוש ברוך הוא כאילו, כן? הוא דיבר איתו, היה בקשר איתו. היה לא הרבה יותר קל. ולכן, כן, הוא אומרים, משל אדם שמבקשים ממנו כלי גדול ויש לו.
דומה עליו ככלי קטן, קטן ואין לו, דומה עליו ככלי גדול, כן, חשבתי, בוא נגיד שגובים צדקה מכל אחד $1,000, אוקיי? לאנשים מסוימים, $1,000 זה כאילו, כמו לאנשים אחרים, זה כמו להוריד שקל, נכון? או, לאנשים אחרים, זה המון המון כסף, אוקיי? אז כל אחד זה תלוי בפרספקטיבה, אז למשה רבנו זה היה די קל. מה שמוזר כאן, שהגמרא לא דנה בזה, המפרשים כן שואלים את השאלה, ואני לא אביא תשובה, אבל אני אגיד את השאלה, שזה די ברור שזה יוצא מכאן, ואני חשבתי על זה, ואז שמחתי לראות שגם המפרשים דנים בזה. משה, זה יפה שבשבילו זה דבר קל, אבל הוא מדבר לעם ישראל. ולעם ישראל זה לא היה דבר קל, אנחנו רואים את זה. אז בעצם איך הוא מדבר לעם, וכאילו מסביר להם שזה דבר קל, כן? זה קצת מוזר. הוא היה אמור, כשהוא מדבר לעם, לדבר בשפה שלהם. ולהגיד, אני יודע שזה קשה, אבל אתם צריכים להתאמץ, כן, במקום להגיד, זה דבר קטן, זה הדבר היחיד שהקדוש ברוך הוא שואל מכם. אז יש קצת קושי בפסוק. אמר רבי זרע, האומר שמה שמה, כאומר מודים דמי. אם כופלים את שמה, זה כאילו לכפול את מודים, ואז כאילו אומרים שיש, כן, שתי רשויות ועשור. עכשיו, מה הבעיה בכל הדברים האלו? האם אנחנו מדברים שהוא אמר את המילה מודים מודים, שמע שמע, או הוא אמר שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. לא בדיוק ברור, אבל נראה את יחסות לזה בהמשך. מתי לב. אז קודם מביאים סתירה. הקורא את שמע וכופלה, הרי זה מגונה. מגונה הוא דהב, שיתוקי לא משתקין עליה. כאן אנחנו רואים שזה מגונה, אבל מגונה זה לא אומר משתקין. אומר, לא טוב שאמרת, אבל שאמרת, אבל לא משתקין. אז מה קורה כאן? איך פותרים את הסתירה? אז לא קשיא, הד אמר מילתא מילתא בתנאילה, הד אמר פסוקא פסוקא בתנאילה, הנה מגיעים למה ששאלתי מקודם, יש הבדל בין אם אומרים שמע שמע, או פסוק פסוק, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, זה ההבדל בין מגונה לבין משתקים. הבעיה כאן שהגמרא לא מפרשת, איזה מהם יותר גרוע ואיזה מהם פחות גרוע, רש"י אומר אחד, ורבינו חנן אלה אומר הפוך, אז כאן כן זה מעניין לראות שהרבה פעמים כשכתוב ה והה זה וזה, ולא מפרשים, אפשר לפרש את זה בכל מיני כיוונים, אז בעצם בסופו של דבר אין לנו ממש תשובה מה יותר גרוע ממה. שניהם עדיף לא להגיד, אז אני אומרת לכם, כדאי לכם לא להגיד את זה פעמיים, אבל בכל אופן לא ברור מה יותר גרוע. אמר לי רב פאפה לרב, ודומה, עכשיו הוא אומר, אבל רגע, אני יכול לחשוב על מצב שמישהו אומר את זה פעמיים, לסיבה מסוימת, לדוגמה, מה אם דומה מעיקר הלא חיוון דעתו? והשתה חיוון דעתי, מה אם בפעם הראשונה לא היה לי כוונה? ואז אמרתי, אני אחזור על הפסוק, כי לא אמרתי את זה בכוונה. אז אמר לי, אומר לו כזה, חברות הכלפי שמיה, מה אתה חבר טוב של הקדוש ברוך הוא כזה? אתה חושב שאתה באותה רמה שלו? אילו מכוון דעתי, מכין עליו הרזק, בארזפתא דנפחא עד מכוון דעתי. אם מישהו לא מכוון את דעתו, כאילו מה? אתה אומר, לא התכוונתי, כאילו אמרתי, ולא, לא היה לי כוונה בכלל, עכשיו אני אגיד את זה בכוונה, מה זה כאילו להגיד לחבר שלך ככה, אם אין לך כוונה, כאילו אנחנו לוקחים, כן, איזשהו כלי ופטיש כזה, וכן, איך אומרים, מקים אותך על הראש, כדי שיהיה לך כוונה, זה לא שאני יכולה לבוא סתם ולהגיד, סליחה, לפני שנייה לא הייתה לי כוונה, עכשיו אני אגיד את זה שוב. אי אפשר לעשות כזה דבר, ולכן מה אתה אפילו שואל על מקרה שכזה? המכנה בעריות משתקין אותו. עכשיו אנחנו נבין מה זה מכנה בעריות, ומה זה הפסוק הבא, עם המולך, איך בדיוק הסבירו את זה. אז תנא רב יוסף, הוא מביא ברייתא, קלון אביו וקלון אמו. לא לגלות כנף אביו או כנף אמו, כאילו לגלות, כן, הגילוי ערווה כאן, הם מסבירים, זה לא גילוי ערווה של אבא או אמא, זה גילוי כל מיני דברים שהם עושים בצורה לא טובה, כאילו אם אנחנו הולכים ברחוב ומתחילים לדבר דברים לא חיוביים על אבא ואמא, כן, כי כל אחד בתוך הבית שלהם רואים כל מיני דברים, כן, שאנשים ברחוב לא רואים בתוך המשפחה, אז מי שלוקח את זה החוצה ומספר את הבושה של האמא ואבא, זה הכוונה לגלות ערווה. הם אומרים, אנחנו לא מבינים את זה, כן, זה מזכיר לי, היה לי רב בכיתה ו', והיינו לומדים את הקטע הזה בויקרא, והוא רצה לדלג על העריות, כי לא רצה לדבר על זה, כן, זה עריות, אנחנו היינו בכיתה, אולי זה היה כיתה ז', הוא לא רצה להתחיל להסביר לנו מה זה עריות, אוקיי? כי זה עריות, כן, זה נושא טאבו כזה.
ואז אמרנו, ואז זה היה מצחיק, כי הוא לא רצה ללמד אותנו, ואז אמרנו, אחד חוצפנית כזאת בכיתה שאלה, אבל למה אתה מדלג על הפסוקים האלו? אז הוא אומר, כן, קצת זה, ואז הוא אומר, טוב, בוא נראה בהצבעה מי רוצה ללמוד ומי לא רוצה, ובטוח שכולנו הרמנו הידיים שרצינו, ואז הוא היה חייב ללמד אותנו, אבל בעצם אנשים לא בדיוק רוצים לדבר על דברים האלו, אז רואים את זה כסוג של אלגוריה, ומספרים שאה, לא מדובר על קלון אביב, קלון אמו, זה באמת להוציא אותם מהפשט, זה לא הכוונה, הכוונה זה באמת עריות. אומר מזה, הרכה לא תיתן להעביר למולך. תן לדבר רבי ישמעאל, בישראל הבאה לקוטית, ועודים ממנו בן לעבודה זרה כתוב מדבר, כן? זה הרכה לא תיתן להעביר למולך, מדובר בזרע שנולד מאישה קוטית, ומנישואין כזה, ויולים בן לעבודה זרה למולך, כן, שהוא יעבוד עבודה זרה, לא שאנחנו הורגים אותו כדי לעבוד את האליל, זה גם להוציא את זה מהפשט, ואסור להגיד כזה דבר. אוקיי, משנה הבאה, משנה מאוד מעניינת, ומה שיהיה לנו עכשיו היום, משנה עם כל מיני דברים, מה שנקרא צנזורה, דברים שמצד אחד יש דברים שאפשר לקרוא ואפשר לתרגם, יש דברים שכבר אפשר לקרוא בתורה מהם, אהבה או מהנביאים, אבל אסור לתרגם אותם, כי אנחנו לא רוצים שאנשים ממש יבינו, זה מזכיר לי את המורה הזה שלא רצה ללמד אותנו את זה, כן? יש דברים שאולי כדאי לא ללמד, שזה מאוד מעניין, כן? האם יש לנו צנזורה, האם זה הגישה שלנו לתנך, שלא נספר לכולם את הסיפורים האלו, אז, ויש דברים שגם אפילו לא קוראים, כן? הכוונה קוראים, קוראים בציבור ובבית הכנסת, אוקיי? אז בואו נראה. מעשה ראובן, כן? כן, כתוב הישכב, ראובן, את בלהה, נכון? ואז יש כל מיני פרשניות, מה בדיוק עשה? נקרא ולא מתרגם, אפשר לקרוא, אבל לא מתרגמים את המעשה. מעשה תמר, כן, יהודה ותמר. אז נקרא ומתרגם, זה אפשר לקרוא, אפשר לתרגם, נראה בגמרא הסברים לרוב הדברים האלה. מעשה עגל הראשון, נקרא ומתרגם, אוקיי, זה שעשו חטא העגל, בסדר, כן. והשני, אבל כשה, אוקיי, בשמות למד ב', אוקיי, נראה את זה בהמשך, כשמסבירים, כאילו משה אומר, כן, אני מקווה שהפסוקים הם כאן, אולי כן, הם על הדף להמשך, רק שנייה, כן, ביומר משה על אהרון, לא, זה לא זה, מה עשה לנו, ביר משה את העם כי פרוע הוא, כי פרעו אהרון לשמצה בכמהן, אוקיי, יש פסוקים שמתארים, שכאילו מספרים על חטא העגל בהמשך, אוקיי, ונראה את זה בהמשך, יש פסוקים אלו, זה כשמסופר על העגל פעם השנייה, שאנחנו משמיטים ונראה בדיוק מה הסיבה, למרות שלא נראה בדיוק, אז זה יש ויכוח דווקא בגפת השבוע, שכבר עלה לאתר שלנו, אז הרבני אל שמוני דנה בדיוק בדברים האלו, מה זה בדיוק, מה עם כל האפשרויות של הבעייתיות, בעגל שני זה נושא מאוד מאוד מעניין, אז נגיע לזה רק קצת היום, אבל אפשר להרחיב בגפת. ברכת כהנים, כזה מוזר, למה אי אפשר לקרוא, כן, למה אפילו יש עניין, כן, נראה עוד שנייה, שברכת כהנים מעשה דוד ואמנון, כן, שזה אמנון ותמר, שגם יש שם, יש, כן, אונס, כן, חלק מהדברים ברור שהם בגדר של דברים קשורים למיניות וזה. אז ברכת כהנים מעשה דוד ואמנון נקראים ולא מתרגמים, אנחנו לא מתרגמים, מוזר מאוד ברכת כהנים, צריך לראות בגמרא. והם מפתירים במרכבה, כמעשה מרכבה אסור להפתיר, למרות שאנחנו כן עושים, וזה בגלל שרבי יהודה מתיר, ורבי אליעזר אומר, הם מפתירים בהודעת ירושלים, כי שם מדברים על הקלון, על הבושה שהיה בירושלים, כאילו התועבות שנעשו בירושלים, אז הוא טוען שאין להזכיר גם את זה. אוקיי. תנו רבנן, עכשיו נראה ברייתא ארוכה, יש נקרים ומתרגמים, יש שלוש קטגוריות, נקרים ומתרגמים, גם קוראים, גם מתרגמים, יש נקרים ולא מתרגמים, ויש לא נקרים ולא מתרגמים. יש לנו שלוש אפשרויות בעצם. אז עכשיו יהיה לנו רשימה הכי ארוכה, זה מה שמעניין כאן, אם תסתכלו בטבלה אתם תראו, מה שמעניין כאן הכי ארוך, זה מה שכן נקרא וכן נתרגם. כאילו הצנזורה זה לא כזה, כן, לא כזה גדול. ואז כל מקרים יצטרכו להגיד מה החידוש, כאילו אני לא צריכה להגיד שזה חידוש שאפשר לקרוא פרשת אמור עם החגים או משהו כזה, אז למה כל הקטעים האלו היה צורך להגיד אותם? אז נקרא את הברייתא וכל שנייה הם יפסקו את הברייתא וידברו על הברייתא.
אז אלו נקרים המתרגמים, בלת עקן נשפה סימן, כי זה הסימן לכל המקרים. מעשה בראשית נקרא ומתרגם. פשיטה, מה, כן? אז פשיטה שקוראים מעשה בראשית, מה הבעיה במעשה בראשית? קדוש ברוך הוא ברא את העולם. מה עוד איתם עתה לשיעו להם מה למעלה ומה למטה, מה לפנים ומה לאחור? כמה שמלה. כפי שאנחנו יודעים, באמת, פרשת בראשית זה מעלה המון שאלות. כן? מה היה לפני, מה אחרי, כן? מי למעלה, מה למטה, כאילו זה מעלה המון שאלות שלא בדיוק יש לנו תשובות עליהן. ואולי זה יגרום לאנשים, כן, להיות חסרי אמונה. אז, כן, אז זה הסיבה, אבל בסוף כן אפשר לקרוא. מעשה לוט ושתי בנותיו נקרא ומתרגם, כן, שהם גילו את ערוותו וזה, כן, וכאילו ששכבו איתו, ובאתי לשנייה עם נוח, כן, שהם שכבו איתו, כן, המון ומואב נולד משם, שזה נושא גרוע, המעשה גרוע, אז אומרים פשיטה, ברור שנקרא ונתרגם, מה זה לוט, מה זה משנה, שאנחנו מביך את לוט, לא אכפת לנו כל כך ממנו, מה עוד איתם? אני חושב לכבוד עוד אברהם, כי הוא באמת היה, כן, במשפחה של אברהם, כמה שמלן שזה בסדר. כאן יש לנו משהו מאוד מעניין, גם בזה וגם בבא. מעשה תמר ויהודה נקרא ומתרגם. אז גם פשיטה. מה? אוקיי, זה לא סיפור, לא סיפור הכי חיובי, אבל... אז מה עוד איתם על יחוש ולכבוד עוד יהודה? היינו חושבים, אולי צריכים לחשוש לכבוד של יהודה, באמת, כן? שהוא עשה מעשה ושכב עם זונה, שבסופו של דבר היה קלטו, הייתה קלטו, כמה שמלן שבח יהודה עודה. הסיפור הזה בסופו של דבר זה שבח ליהודה, כי בסופו של דבר הוא מודה, הוא אומר, צדקה ממני, נכון? זה שמישהו עובר מעשה, וזה מאוד חשוב, מסר מאוד חשוב, שיש ללמוד ממישהו שעבר מעשה מגונה ולמד את הלכה, כן? לצערנו יש לנו הרבה מעשים מגונים כיום במה שקורה עם חיים ולדר וכל מיני אחרים, וכן, שאנשים לא למדו את הלכה, וכאן, כן, זה צריך להדגיש שאנשים נופלים בדברים האלו, אבל אפשר לצאת מזה, כן? בעיה תמיד זה איך לדעת אם באמת יצאו מזה, כן, זה בעיה אחרת, אבל זה בעצם לקח גם להם ללמוד ש... חייבים לחזור בתשובה. המעשה עגל הראשון נקרא ומתרגם, פשיטה. מה עודתם הלכו של כבודן של ישראל? אולי זה לא מכבד את עם ישראל שהם עבדו לעגל. כמה שמלן, קושקן דניחה לודה ואילו כפרה. זה שקדוש ברוך הוא בסופו של דבר נתן להם כפרה, כן, דרך לחפר, הרי זה מראה משהו מאוד חיובי. כן, אז שני הדברים האלו לא מסתכלים על המעשה עצמה, אלא מה שיצא מהמעשה, שזה מאוד חשוב. כללות וברכות נקרים ומתרגמים. פשיטה, ברור שקוראים את הכללות וברכות עם חלק מהתורה. מה עוד אתם נחוש דילמה פייגה דעת היהודי ציבורה? כמה שמלן. אם נראה את כל הרשימה של כל הכללות, אולי אנחנו נגיד, נרים ידיים ונגיד, למה נעשה את כל המצוות? הרי בסופו של דבר הכללות יתקיימו. אז בגלל זה אולי אנחנו חושבים שלא, כמה שמלן שכן אומרים אותם. אזהרות ועונשים. נקראים ומתרגמים, אוקיי? אז הרעות שלו יבוא לא תעשו את זה, וגם מה, איזה עונש מקבלים. אז פשיטה, ברור שקוראים, זה חלק מהתורה. מה עוד אתם אני הולכת שתראו מלאטו למאה הבאה מיראה? כמה שמלן, כן? זה עדיף לעבוד את השם מאהבה, אבל לא מיראה. ולכן הם חוששים שאם אנחנו נגיד את כל העבירות, כל העונשים, אנשים יעבדו את השם רק מיראה, כמה שמלן שבכל אופן אפשר. מעשה אמנון ותמר נקרא ומתרגם, וכתוב כאן בסוגריים מרובעות, שבעצם יש להוסיף לטקסט, מעשה אבשלום נקרא ומתרגם. אז הגמרא אומרת, פשיטה, שהם נקראים ומתרגמים אותם, אז אומרים, רגע, מה עוד אתם הליכו של יקרי דוד? כמה שמלה? אולי כן זה בושה לדוד, שקרא את הסיפורים האלו עם הבנים שלו, זה לא בדיוק משקר, כן, זה לא המראה דוד בצורה כל כך חיובי, שיש לו בנים שגם מורדים נגדו, גם אונסים נשים, כאילו מה זה, אבל כמה שמלן שמספרים. נחזור לזה עוד מעט, כי נראה איזושהי סתירה. מעשה בפילגש בגבעה נקרא ומתרגם, כן, סיפור נוראי, שאנשי בנימין, כן, חתכו, כן, בן אדם וזה, וכל, כן, עם הפילגש, וסליחה שחתכו אותה, וכן, סיפור ממש מזעזע, פשיטה שאפשר לקרוא, כן, זה חלק מהתנך. מה עוד אתם הליכו של לכבוד עוד בנימין? אולי אנחנו לא רוצים להביך את שבט בנימין כל כך, כמה שמלן שקוראים את זה בכל אופן. כן, זה מאוד מעניין כל החשיבה הזאת, שאולי יש לצנזר דברים אלו, ו...
אומרים, לא, אנחנו לא מצנזרים, כן? זה בדיוק כל השיחה שיש בימינו חיים ולדר, כן? מה לצנזר, מה לא לצנזר, כן? האם זה בסדר להגיד, כן? יש כאלה שכתבו על זה הרבה, שאם אנחנו חיים בזה שהאבות לא חטאו, וכולם היו פרפקט, אז זה בעצם גורם למעשים שכאלה, לאנשים להגיד, גם חיים ולדר לא עשה שום דבר גרוע, נכון? כאילו... שהוא היה צדיק, כן? ואי אפשר, אם הוא צדיק, אז הוא צדיק לגמרי, כן? אבל ברגע שאנחנו אמיתיים ומבינים שיש בעייתיות כאן, ומבינים גם שיש דרך לצאת, ואז מישהו שלא יוצא, אז מבינים שיש בעיה כאן. הודעת ירושלים את אוהבותיה, נקרא ומתרגל. אז שוב אמרנו שזה, כן, הייתה על זה מחלוקת, כן? וזה בדיוק העניין. יגידו עכשיו, פשיטה. אז אומרים, לא, להפוק עם דרבי אליעזר, דתניה. מעשה באדם אחר, כי זה לא רק. הם אומרים, למה כתוב כך בברייתא? כי רצו להגיד, אנחנו לא מסכימים עם רבי אליעזר, שמה אין להגיד כזה דבר. היו יכולים להביא רק את המשנה, ששם כתוב שרבי אליעזר אומר, אי אפשר להגיד את זה, אבל הביאו ברייתא עם סיפור יותר מפורט. מעשה באדם אחד שהיה קורא למעלה מרבי אליעזר, הודעת ירושלים את אוהבותיה. וכאן נראה גישת רבי אליעזר, שהולך נגד מה שאמרנו, שכן נקרא וכן מתרגם. אז הוא חשב שלא. עכשיו, מישהו בקהילה שלו קורא את זה. עכשיו, אם את בקהילה של רבי אליעזר והוא לא מסכים, זה קצת בעיה לקרוא משהו שהוא לא הסכים. אמר לו, עד שאתה בודק בתואבות ירושלים, כאילו אם אתה רוצה להזכיר בבית הכנסת שלי את כל התואבות של ירושלים, אני לא רוצה לשמוע על זה. ואם אתה עושה את זה, צאו בדוק בתואבות עמך. זה שאתה לא עושה, זה מראה אולי שיש בעיה במשפחה שלך, שאולי אמא שלך הייתה... כן, עשתה תואבות גם, כאילו אם אתה מזכיר תואבות ירושלים, אני אתחיל לבדוק את תואבות אמא שלך, זה מאוד מעניין שהוא, כן, לא תואבות עצמך, אלא אמא שלך, כן, אנחנו מכירים את זה הרבה אנשים, כשרוצים להעליב מישהו, דווקא אומרים על האמא שלו, כן, לא אנשים שאני מכירה, וכן, אנחנו, אבל מכירים את זה, שזה סוג של כללה, שמדברים על האמא. בדקו אחריו ומצאו בו שמץ פסול, בסוף בדקו וראו שבאמת יש בעיה בייחוס, ואמא שכבה עם מישהו אחר או משהו כזה, ובאמת בעיה בייחוס. Okay, אז כאן רואים שבלעזר באמת היה מנוגד לזה, אבל, התנגד לזה, אבל בסופו של דבר כן, הברייתא לא מסכימה. עכשיו מגיעים, אנחנו עדיין בברייתא, שוב, כל פעם אנחנו מפסיקים את הברייתא לדון בכל מקרה, אלו נקרים ולא מתרגמים. רעב דן סימן, זה הסימן לכל המקרים, שנקרים ולא מתרגמים. מעשה ראובן נקרא ולא מתרגם. מעשה, אוקיי, עכשיו, בואו נראה. מעשה ברבי חנינא בן גמליאל, שהלך לקבור. והיה קורא חזן הכנסת, והיה בשכון ישראל, שזה הפסוק לפני. ואמר לו למתורגמן, הפסק, אל תתרגם אל האחרון. ושבחו חכמים, זוכרים, הפסוק הזה זה די מוזר. כתוב בישכב ראובן את בלהה. כן, אני רק אקריא את זה במדויק. וילך ראובן וישכב את בלהה פילג השביב. וישמע ישראל, ואז באמצע פסוק יש כאילו פרשה חדשה, אבל זה באמצע פסוק, והיא בני יעקב 12. אז הוא אומר, רק תתרגם את החלק האחרון של הפסוק, היא בני יעקב 12, ולא את החלק הראשון. Okay, אז כאן זה, ושיבחו חכמים שהם אמרו, כן, זה מצוין שעשיתם ככה. מעשה עגל השני, נקרא ולא מתרגם. איזה מעשה עגל השני? מין ויומר משה, אוקיי, שזה ויומר משה על אהרון, מה עשה לך העם הזה? כי הבאת עליו חטאת גדולה, עד ויר משה, שזה ויר משה את העם כי פרעו הוא, כי פרעו אהרון לשמצה בקמיהם. כן, וכאן יש משהו מאוד מעניין, יש ויכוח בדיוק, ושוב, תקשיבו לגפה, או תקראו, זה מאוד מעניין, השאלה מה הבעיה כאן, אוקיי? או שזה מסופר שם בפסוקים, שאהרון שם את הזה ויצא עגל. זה כאילו נראה שהיה ממש אליל ממש, ואז חושבים שאנשים יחשבו שיש בעצם ממש לאלילים. עוד אפשרות, וזה ויכוח, האם זה עד הפסוק הזה שקראתי עכשיו, או עד ועד בכלל, כאילו כולל את הפסוק הזה, או לא כולל את הפסוק הזה. אם זה כולל את הפסוק הזה שאסור לתרגם, הפסוק הזה בעצם אומר, כי פרעו אהרון, אהרון הוא האחראי כאן, כן? שבעצם שמים אצבע על אהרון ספציפית, כאילו משמיצים את השם של אהרון, ואולי זה הבעיה, אוקיי? אז יש ויכוח מה בדיוק הבעיה, אפילו שם בגפת יש עוד הצעה שלישית לעניין. תני רבי שמעון בן אלעזר אומר, לעולם יהיה אדם זהיר בתשובותיו, שמתוך תשובה ששיבו אהרון למשה, פקחו המערערים, שנאמר, הנה הפסוק הבעייתי לפי הגמרא כאן, ואשליחהו באש ויצא העגל הזה. Okay, עכשיו, שוב, הפסוק הזה יכול להתפרש לשני כיוונים שאמרתי מקודם.
או שהוא מדגיש שהשלחתי את זה לאש ויצא עגל, כלומר שיש ממש לעבודה זרה, או הוא מאשים את עצמו, כן, הרבה פעמים זה קורה. אנחנו בעצם, כשמספרים על מעשה שקרה, אנחנו, יש כאלה אנשים שאוהבים, כן, להאשים את עצמם כל הזמן. וזה לא היה טעות אהרון לגמרי, אולי הוא היה אחראי באופן חלקי, זה השאלה עד כמה, אבל הוא מאשים את עצמו, כשמישהו מספר על עצמו בזהירות, כי אם אתה מאשים את עצמך, הרי כולם יחשבו שאתה אשם, אז אולי זה הבעיה כאן. אז שוב, לא ברור בדיוק מה הבעיה. ברכת כהנים, נקרים ולא מתרגמים, מי טיים, משום דכתיב, יישא, יישא השם פניו אליך, כאילו יש לו אלו שהוא אוהב יותר מאחרים, מה, השם נושא פנים לעם ישראל, זה לא יפה להגיד כזה דבר. למרות שהרבה מקרים אנחנו כן אומרים את זה, אז גם יש טיפה לשאול על העניין הזה. מעשה דוד ואמנון לא נקרים ולא מתרגמים. ואמרת מעשה אמנון ותמר נקרא ומתרגם. אז מה זה מעשה דוד ואמנון לעומת מעשה אמנון ותמר? אז לא קשה, הדכתיב אמנון בן דוד, הדכתיב אמנון סתם. אם נתרגם את הפסוקים ששם מופיע רק את השם של אמנון, בלי שייכות לדוד, אז אין בעיה. אז אמנון עשה משהו לא נוראי, מה זה משנה לנו? אם אומרים אמנון בן דוד, זה הקטע שאי אפשר לתרגם. תנו רבנן, כל המקראות הכתובים בתורה על הגנאי, אנחנו מסיימים עם נושא זה, אוקיי? כל מיני פסוקים, ודווקא חשבתי היום, אולי בגלל, אם זוכרים, דיברנו על זה שפרק שלישי במשנה, זה פרק רביעי בגמרא ולהפך, עכשיו אנחנו מסיים את הפרק השלישי, שבעצם הוא הפרק הרביעי והסופי במשניות. ואולי לא רצו לסיים את הגמרא עם הקטע הזה, כי זה קטע די מוזר לסיים את המסכת, אולי בגלל זה החליפו את הפרקים, אני סתם משערת, אני לא יודעת כלום על זה, אבל סתם עלה לי בראש היום. אוקיי, כל המקורות הכתובים בתורה לגנאי קוראים אותן לשבח. יש כל מיני מילים, ממש כאילו מילים קשים להגיד, אוקיי, זה מילים שמתקשרים לעריות וכאלה דברים, אנחנו לא רוצים להגיד אותם, או למילים גרועים, נתקן אותם, אוקיי, יש כל מיני חיוך טיב, כן? כשקוראים אותם בקריאה בתורה, משנים את המילה למילה אחרת. אוקיי? אז בואו נעבור עליהם במהירות. יגון, ישגלנה, שזה בעצם לשכב עם מישהי בעניין מיני, ולישכבנה, שלשכב זה יכול להיות כל מיני פרשניות, לאו דווקא עריות, כאילו יחסי מין. באפולים, בתחולים, אוקיי, זה עניין של סגנון, כן, איזה מילה עדיף להגיד במקום איזה מילה אחרת, כן, אותה משמעות, אבל אחד יותר, נשמע יותר גרוע. חיריונים, דביונים, אוקיי, שזה חיריונים זה צועה, אז עדיף להגיד את זה במילה דביונים. לאכול את חריהם ולשתות את מימי שיניהם, אז במקום לאכול את חריהם שזה הצועה, עדיף לכתוב לאכול את צועתם, ולשתות את מימי רגליהם, מימי שיניהם זה באמת, מרגליים זה שקט. למחראות, למוצאות, אוקיי? שוב, זה צועה, כן? במקום זה. רבי יהושע בן קורחה אומר, למחראיות, כשמן. שם למחראיות זה מדבר על עבודה זרה. שם, מפני שהוא גנאי לעבודה זרה, אפשר להשתמש בכל מילה גרוע שרוצים, אוקיי? וזה המשך גם. אמר רב נחמן, כל ליצנות האסירה, כאילו כל מילה של ליצנות, או כן, מילה לא טובה, בר מליצנות את עבודה זרה דשארלה. אם זה בהקשר של עבודה זרה מותר, תכתיב, קרא בל קורס נבו, שזה בעצם קורס, הוא נופל ומוציא צועה מהגוף, וכתיב, קרסו, קראו יחדיו, לא יכלו מלא מסע, אוקיי, שכל אלו הם הזכורים לזה שהם היו בעץ שהאלילים מוציאים צועה. רבי ינאי אמר, מהכה לגלות בית אבן יגור ושכן שומרון, כי אבל עליו עמו וכמריו עליו יגילו על כבודו כי גלה ממנו, מדברים על הכבוד כי גלה, אל תקרא כבודו אלא כבדו, שגם שם מדובר על להוציא צועה. הוא אומר, יש כל מיני הזכורים בנביאים על צועה וכאלה דברים בקשר לאלילים, ולכן אפשר להגיד כל מילה גרוע שרוצים לגבי אלילים. אמר רב הונא בר מנוח משמי דרב אחא ברי דאיכא, שרי ליה לבר ישראל למימר ליה לעובי כוכבים, שיק ליה לעבודה זרה ואנחי בשיט תו שלו, אוקיי? שזו מילה ממש לא יפה, כאילו שים את זה בתחת שלך, אוקיי? אפשר להגיד את זה, אוקיי? בסדר. רואים שזה מקום די מוזר לסיים מסכת. אמר רב אשי, היימן דסני שום ענה, שרי ליה לביוזי בגימל ושין. אוקיי, מישהו שונא, מישהו שום ענה, זה מישהו שיש עליו שמועות רעות, רשי אומר שהוא נועף, אפשר לקרוא לו גימל ושין, יש כל מיני פרשניות, מה זה, יש כאלה שאומרים, זה אתה הבן של איזושהי זונה וכאלה, אוקיי? ומותר, כי הוא עשה מעשה גרוע, אז כאן רואים לא רק עבודה זרה, גם מי שיהודי אבל נועף,
כן, אם נחזור שוב לעניין פרשת חיים ולדר, כן, זה אומר, אם מישהו עושה מעשה מגונה, מותר להשמיץ אותו, כן, ממש כאן בדף. ואני חושבת שלא רצו לסיים עם זה, אז משפט האחרון לפני שסיים את הפרק, היימא דשפר שומעני, אבל אם הוא, כן, דברים טובים, שרי לי שבוכי. ומאן דשבחוי, כן, מי ש... רק שנייה, נענת, אני רק רוצה לבדוק משהו, מי ש... אוקיי, כן. מי שיש עליו שמועות טובות שהוא בן אדם טוב, אוקיי, והולך בדרך ישר, אז שרי לשיבוכי, ומן דשבחי ינוחו לו ברכות על ראשו. עדיף לשבח אנשים האלו, כי רצו, כן, להפוך את כל זה למשהו חיובי, ומי שמשבח אותו, ינוחו ברכות על ראשו, כן, יבואו עליו דברים טובים, ובכך סיימו בקטע, כן, יפה. זה הזכיר לי את כל הדברים שדיברנו על הנביאים, ועל מה קוראים וזה, ורוצים תמיד בנביאים גם בהפטרות, לפעמים אנחנו חוזרים לפסוק שנאמר מקודם, כדי לסיים עם משהו חיובי, אז גם הפרק רצו לחיי בנימה חיובית, אחרי כל הדברים המוזרים בסוף. פרק הדרן הלך הקורא את המגילה עומד, ובזה סיימנו את הפרק השלישי, ונתחיל מחר את הפרק הרביעי. שיהיה יום טוב לכולם.